שלום רב לחברינו שין. שלום לך שין, ברוכים שלום הבאים. שלום, מועדים לשמחה. מועדים לשמחה, ברוך הבא לתוכנית בפעם השנייה. הרעיון האחרון שלנו היה הצלחה כבירה ואדירה, תראה איזה קטע שאתה בעילום שם ובעילום פנים, אבל הסקרנות גוברת על כל דמיון, וכמובן שהצופים מאוד התלהבו, והצופות, אז הנה אנחנו פה שוב, כדי לתת לך במה לכל האינפורמציה המהממת שיש לך להגיד לנו, אז אולי תספר ככה, מה, איזה הקדמה אתה רוצה לתת, מה עבר עליך מאז ועד היום, מה נושא השיחה, מה גרם לך ליצור איתי קשר, ולבקש עוד רעיון. העניין הוא כזה שאני חושב שיש איזה עניין לתת קצת מהידע שאני מצליח להשיג בצורה מסוימת, אני מבין שהוא ידע איכותי, ולכן אני בוחר לחלוק אותו עם אנשים שאולי זה ייתן להם נקודה והצלחה בדרך. העיקר העבודה שלי ועיקר העיסוק שלי זה התפתחות תודעתית, אני עוסק בזה כל הזמן כמעט, זה עיקר הדרך שלי, וכמובן שאני מתעסק בשאלות בתוכי, ותוך כדי שאלות אני מגיע למקום שאני בוחר להגיע להתרחבות של התודעה, ובהתרחבות עצמה אני נמצא בתוך מצב שאני יכול, לא תמיד, אבל אני למדתי כבר להיכנס לשם, אז להבין את הדברים בתוך הידיעה יותר מורחבת, ולתת את זה הלאה גם קצת להועיל מה שזה יועיל למי שזה יועיל. אהה, אוקיי, אז איך אתה, אתה רוצה לספר ככה בקצרה, איך אתה עושה את ה... אתה מתעסק כל הזמן, אמרת, בתודעה וחקירת התודעה, אז איך אתה עושה את זה? אתה לומד תורה מהבוקר עד הערב, יושב בישיבה, לומד קבלה, עושה מדיטציה, אולי משתמש בעזרים צמחיים כלשהם, ספר לנו. כן, אז אני למעשה, רוב הזמן שלי, קורה לפעמים, אני מאוד אוהב לקרוא תורה, יש לי רקע בלימוד בכל התחום הזה, אמנם לא רקע גדול, אבל עיקר זה יותר הגיגים פנימיים, נקרא לזה, יושב ואני כמו מדיטציה פנימית, אני מרבה לעשות הליכה, ותוך כדי הליכה לנקות את הראש ונסות להיכנס לתוך המחשבות. בדרך כלל שאני מגיע למקום שאני מרגיש שהגיע הזמן להעלות את השאלה בלי המחשבה של עצמי או דברים כאלו, אני בדרך כלל מעדיף תמיד את העזרים, כי אני אתן את זה כאיזה דוגמה, מטאפורה מסוימת, ולפני שאני אכנס לכל העניין, אז כשאדם מרחיב את התודעה, והוא מצליח להגיע למצב כזה שגם זה דרך, אז לא כל אחד בישר מרחיב את התודעה, אבל כשלומד כבר את הדרך להרחיב את התודעה, ובמיוחד עם העזרים, אז הוא פתאום מגלה שהוא שורה בתוך מקום שנקרא ידיעה מוגברת. בדרך כלל שאתה נמצא שם, אין לך כמעט כבר שאלות. כשאתה יודע, אתה פחות עסוק בשאלה. רק יש איזה עניין, שאתה מגיע לים הגדול ואתה צמא, אז כשאתה שותה, ואם אתה חושב שאתה רוצה לקחת הרבה הרבה מים איתך לשאר הימים, אז אתה מביא חבית גדולה, האדם ממלא, הוא חושב שיכול למלא את הכל. ואז איך שדיבר מטפיל, יוצא מהים, הוא מבין שהוא יכול לסחוב את החבית, זה יותר מדי ממה שהוא יכול לסחוב, הוא לקח. ואז פשוט הוא חוזר ומתרוקן בלי כלום. הכל נשאר שם. אז הלמידה הגדולה, זה הטיפ שאני אתן למי שמתעסק, או מי שמנסה ללמוד לעומק, זה לתפוס כפי הכלי שאתה יכול להכין. תלמד לדעת מי אתה, וליצור כלים בהתאם. תתפוס הרבה, הכל יתמוסס. תתפוס קצת, קצת וטוב, תחזור עם זה הביתה, תוכל להביא ידע טוב, ושיש לך גם להשתמר איתו. כן. זה דרך אגב, אתה לא המצאת את זה, זה טרנס מקנה אמר, שאתה יוצא למסעות פסיכודליים, אז אל תביא דגים ענקיים, שאתה לא יכול לעשות איתם כלום. תביא דגים קטנים, שהם שמישים לך ביום יום, ואפשר לעבוד איתם, ולא עכשיו משהו, אתה יודע, משמעות החיים הגבוהה, וזה שאתה לא יכול ללכת למכולת עם זה. כן, זה מעניין שאומר את זה, אני דווקא אומר כל אדם ילמד עם הדרך שלו, זה למידה גדולה, זה כל אדם צריך ללמוד מה הכלי שלו ומה הוא יכול לקחת איתו, וכל אחד בהתאם לכוחות שלו, אני יודע שיש אנשים
שנראים הכי, הכי כלום, והם מביאים מידע ענק, ויש כאלו שנראים כאלו גדולים, מביאים מידע קטן. כן. זה באמת עולם שלם, כל עוד לא, נכון. לא נכנס תפים מה אפשר לדעת. אז תגיד, מי אז... שמקשיב ואומר, עזרים? איזה עזרים? מה מדובר? איזה עזרים מדובר בדיוק? כל המרחיב התודעה שקיימים בשוק, לדעתי, הם, הם מעניינים מאוד. יש מרחיבי תודעה מהרבה סוגים, מי שרוצה ילמד ידע, זה לא כזה, פשוט לא כזה מסובך. אבל מדובר בצמחים שמניים, מדובר בעיקר כן, בצמחים כן, שמניים שקיימים גם... אלפי mm-hmm. שנים כבר, לא איזה משהו חדש. כן, אתה יכול לנסוע גם לחול ולעשות שם איוואסקה בחול, ולעשות קקטוס בדרום אמריקה או בעוד מקומות, וזה דבר נפוץ, עובדים עם זה הרבה, זה לא דבר קטן. העניין הוא שכשלומדים לעבוד עם זה, אתה יכול להתחיל לקבל תוצאות נכונות, אבל זה כבר עניין של עבודה, זה לא לקחת פעם אחת, תגיד טוב, לקחת אני חכם, מי שמתחיל ללמוד יודע שזה דרך, והדרך היא משתלבת עם היום-יום, עם הלמידה, עם ההבנה והתכווננות, וזה דווקא אני יכול, יש לי פה מה לתת בנושא הזה בלמידה. כן. למעשה, אחד הדברים שאני הסתכלתי עליהם, שתי שאלות שהייתי עסוק בהם בלמידה, אחד, שאלתי שאלה, מה מטרת החיים? אדם קם בבוקר, עובר יום ראשון, יום שני, כל יום יש לו איזה עיסוק פה, עיסוק שם, אבל זה פיזי. אבל אדם מסתכל, שואל, מה יש לי מטרה ברוח? האם יש לי איזה מטרה מעבר לפיזי? כי בחומר כל מה שנעשה נשאר פה איתנו. לא עזור כלום, וכל פעם יהיה משימות, זה שום דבר, זה רק עיסוק. אבל כשאדם פתאום מרפא את העיסוקים, הוא פתאום מרגיש שהוא לא יודע מה המטרה שלו, הוא פשוט מתהלך בעולם ללא מטרה, הוא לא יודע מה המטרה האמיתית שלו. וכולנו יודעים שיש לנו מטרה נסתרת ורוצים לגלות אותה, וזה באמת עולם גדול. בנוסף, יש עוד בעיה שאני מעלה אותה, שלפעמים אין לנו בית לרוח. אנחנו יש לנו בית פיזי לגור בו בגוף, אבל הרוח שלנו, היא לפעמים לא מוצאת בית, אין לה מנוחה מסוימת, היא לא מצאה את הבית שלה. היא נמצאת בתוך מצב של חיפוש מי אני, מה אני, מה אני צריך לעשות, מעין... אין בית לרוח, נקרא לזה ככה. כן. אז אני הכנתי לך, אז זה עם, עם שתי השאלות האלו שחפרתי בהם עמוק, נכנסתי לתוך מסע. כן. כי לא הצלחתי להגיע במחשבות ובעבודה הפנימית שלי, לתוך הבירור הזה, כי הבירור הזה מאוד מאוד היה קשה לי. אז זה מדהים, אני רוצה שיבינו, אז ישבת עם שתי השאלות האלה שהרגע אמרת, עם שני ההרהורים האלה, ואמרת, אוקיי, אני כבן אדם קטן, עם תודעה מצומצמת, לא יודע את התשובה לזה, אז אני עכשיו הולך לקחת איזה עזר מאותם עזרים, ולשקוד בזמן המסע הפסיכודלי, אני אנסה לקבל תשובות לשני ההרהורי לב האלה. וזה ההרהורים של כמה ימים, לא של יום אחד, והלך שהעסקתי בהרבה במחשבות שלי, והייתי מדבר ונסיתי גם בשיחות לנסות לפתוח את זה, ולא מצאתי את האמת, את התשובה, כל אחד יש לו את התשובות שלו, אבל את התשובה שלי לא מצאתי. כן, אז בוא נתחיל. מקבל להיכנס. כן, אה? אז ספר לנו. כן, אז טוב, אז החלטתי שבדרך כלל להיכנס לתוך מסע, שהנפש לא רגועה ולא מוצאת את עצמה, זה לא כזה פשוט, אבל הפעם החלטתי לעשות דווקא את הכניסה, דווקא מהמקום הזה של... צרון גדול, ולא מרווח. מה זאת אומרת? אז, לא הבנתי. הכוונה היא, כשאתה יכול להיכנס למסע ברגיעה, בכלי פתוח לקבל, ויש מצב שאתה נכנס למסע מתוך שאלה שמעיקה לך, שאתה לא יודע תשובה, אתה לא מוצא את עצמך, מעין חוסר מציאה את האמת לעצמך, ולהיכנס למסע מהמקום הזה. זה כן, פשוט אתה שונה. אתה עדיין לא יודע, בשני המקרים אתה לא יודע את התשובה, אתה נכנס עם שאלה, לא הבנתי מה ההבדל בין שני המצבים. לא, לא. אם אתה בא עם שאלה לתוך המסע, זה משהו אחר, יש כאלה נכנסים למסע, לא מתוך שאלה, מתוך רצון ללמידה. סתם ככה, אני אין לי שאלות, אני עושה מסע, מה שיבוא יבוא. כן, בדיוק, בדיוק. זה פשוט שונה בין הדברים, כן? כן, אוקיי. אז אני רוצה לספר איזה משל, ומהמשל הזה הוא יבין אותו לנמשל. אז אני אתחיל בסיפור על צו, שלח לחפש בית. אז הצו עצמו, יוצא החוצה ומתחיל לשוטט ושואל הרבה חיות בדרך, איפה הבית, איפה הבית? וכל אחד אומר לו, תקשיב, הבית שלי פה, הבית שלי שם, והוא שואל, אבל איפה הבית שלי? והוא לא מוצא את הבית שלו, והוא לא רגוע. ואז הוא מתעייף אחרי מסע ארוך ומחליט לישון.
ואז הוא נכנס לישון, ותוך כדי שהוא ישן, הוא מסתכל בעצמו מרגע, איפה אני ישן? מה זה המקום הזה שאני נמצא בו? אז הוא מתבונן בעצמו, בתוך כל המקום שאני נמצא בו, והוא מבין שהבית והוא זה אחד, אין באמת בית מחוץ אליו. וכל מה שהוא מציץ, הוא מציץ מתוך הבית דרך החלון. באמת אין כלום בחוץ, אלא הכל זה בתוכו, הבית איתו ביחד, הוא רק משקיף מהחלון. מדהים. וכן, זה המשל על הרוח שבתוכנו, שאנחנו לא מבינים שהיא בתוך הבית. אין רוח באמת לבית, הבית הוא בתוכנו. עכשיו, אז כמובן שהתחלתי להתרחב, ואני אתן פה טיפה איזה נגיעה לעניין של התרחבות למי שכבר מכיר, כשאתה מתחיל להתרחב בתודעה, זה אומר פתאום שאתה מתחיל לקבל ידיעה מורחבת, אתה מתחיל להיות מורחב ולדעת את הדברים. ואחד הדברים, כשאתה מורחב, אתה יכול, כל דבר שפתאום ייפתח ותרצה להיכנס בו, אתה פשוט צולל אליו לתוך, מתרחב ומתרחב אותו צד שאתה רוצה. ואני יודע את זה, לכן החלטתי שפעם, אני לא נותן לעצמי להתרחב למקומות שזה פשוט נפתח לי, אלא אני עומד במקום, ברגיעה מוחלטת, יושב בניחותא ולא זז הפעם, ורק נותן כל מה שנפתח, מה שקרוב אליי, אני פשוט בוהה בו וחווה אותו. אבל לא נכנס לתוך השאלות פנימה. אני רוצה לספר לכם על מתקשרת, שלדעתי היא אחת המתקשרות הטובות בארץ. אני אישית עברתי אצלה עשרות תקשורים בשנים האחרונות, תקשורים מדויקים, אמינים ומקצועיים ביותר. לשמחתי, יש לי סידור מיוחד עם דור המתקשרת, שכל מי שיפנה אליה ויאמר לה שהוא הופנה על ידי ללא צנזורה, יקבל הנחה של 5%. אם כן, זהו האתר של דור המתקשרת. כפי שאתם רואים, היא מתקשרת עם ההדרכה הגבוהה שלכם. לכל אחד מאיתנו יש הדרכה גבוהה, והתקשור יכול להיות בכל נושא אישי, פיזי, נפשי, בריאותי, יחסים, קריירה ועוד. בהמשך האתר אפשר לראות את דור בעצמה מסבירה במשך דקה וחצי על מה מדובר. כאן אנחנו רואים לקוחות שמספרים על החוויה שלהם מהתקשורים שהם עברו אצל דור. יש פה עוד הרבה אינפורמציה מאוד מעניינת בהמשך האתר, אבל אני רוצה להפנות את תשומת לבכן למסלול המשולב עבור נשים בלבד. זה מסלול מיוחד ביותר, שאני לא מודע לאף אחד אחר שמציע את זה. מדובר בשילוב בין תקשור לבין טיפול רפלקסולוגי, וגם תטה הילינג, רייקי, דמיון מודרך וקואוצ'ינג. הטיפול הזה הוא עבור כל אישה שסובלת מכל מחלה, או בעיה פיזית או נפשית. כל פרטי ההיקשרות של דור המתקשרת יופיעו מתחת לרעיון הזה, אז כל מה שנותר לכם לעשות זה ליצור את הקשר, ולומר לה שמיכאל בלום ללא צנזורה שלח אתכם. אז למעשה, כיוון שהייתי עסוק בשאלה מה מטרת החיים. רגע, היה המחשבה הראשונה בריאת העולם והאדם, עכשיו, לא? עכשיו אני מגיע לזה בדיוק. כן. אז כדי להבין בכלל מה המטרה שלך, כמובן שמה שהתחיל להתרחב, כמובן השאלה הראשונה בכלל, מה מטרת בכלל בריאת העולם? למה בכלל העולם נברא? אם אתה חושב, מי זה שחשב לפניך, בוא נגיד, נלך הכי רחוק. האלוהים שברא, מה הוא חשב שהוא ברא עולם? מה היה לפני כן שהוא לא רצה לברוא, שהוא לא ברא את העולם עד הדקה לפני? אז בוא נפתח כל הידיעה הזאת במובן הזה, שלמעשה בראשית, שכתוב בראשית, זה מחשבה. זה לא באמת משהו שהיה, זה המחשבה, שבמחשבה הגלום כל הפוטנציאל של כל האפשרויות. זה בראשית. עכשיו, כיוון שזה המחשבה, המחשבה רצתה, ופה אני יגיע גם ואסביר מה מטרת המחשבה, אבל אני אשלב בין שתיהם. אז המחשבה הראשונה למעשה הגלום בתוכה כל האפשרויות, אבל זה לא בא בפועל, זאת אומרת זה מחשבה. כמו שאדם חושב על משהו מסוים על רעיון. אז כדי ליצור תהליך של גילוי העצמי, שזה מטרת המחשבה, גילוי העצמי וחוויה עצמית, היא בראה למעשה בית שיקרא לו אלוהים. אז אלוהים לא היה בריאה, אבל מה שקדם לו זה לא היה בריאה. זה המחשבה שבכלל אין האחיזה בשום בריאה. אבל גם האלוהים כיוון שקרוב למחשבה עולה בריאה כמו שאנחנו מכירים בן אדם, אלא זה המעין בריאה מסוימת של יכולת החזקת המחשבה. ולכן כל מה שקרה עם אלוהים זה היה ביומר, רק בדיבור. הוא לא עשה כלום, רק דיבר. לכן היה מחשבה ואחרי זה הדיבור. ובאלוהים עצמו, הוא למעשה הכיל בתוכו את
כל הכוח שהיה במחשבה, שכל הבריאה עצמה כבר הייתה כלולה באלוהים. לכן אומרים את זה ככה, בראשית ברא אלוהים, אתה שמיים ואתה הארץ. לא עת ועת, אלא אתה ואתה. כלומר, בתוכך כבר היה כלול גם שמיים וגם הארץ. זה ואז, אפרופו הצו, זה עם הסיפור של הצו אתה בעצם אומר, כן? לא, אני ממשיך עכשיו על המחשבה שנפתחה. הצו, קודם כל מה זה בית? אז מי זה אתה? אלוהים ברא את השמל, אתה. רגע, מי זה אתה? אתה זה אלוהים או אתה זה אני ואתה? לא, רגע. אנחנו נתפשט למחשבה הזאת כהבנה, נרחיב אותה טיפונת כדי להבין מה זה האדם. כן. האדם הרי הגיע בשלב יותר מתקדם. הוא לא בשלב הראשון. כי השלב הראשון היה מחשבה, השלב השני היה מבנה למחשבה, והמבנה הזה לא היה בצורה של משהו, אלא היה משהו מופשט לגמרי, אבל היה מבנה שמדבר על הדברים, יודע להגדיר את הדברים בהגדרה של דיבור, ועדיין הם לא היו בפועל כמו שאנחנו רואים אותם, כי זה לא יצא עדיין לפועל במצב הזה. למרות שכתוב שהוא ברא את כל, היו, נברו דברים ויומר ויהי, אז דרך אגב, ויהי זה אומר בעתיד זה יהיה, זה לא, אני צריך להגיד ויומר והיה, כי זה קורה ברגע שהוא אמר. למה כתוב ויומר ויהי, ויהי אור, ויהי זה, למה זה ויהי בלשון עתיד? כי באמת עדיין לא יצא לפועל כל הדיבור הזה. הוא היה אך ורק כלוא בתוך ממד של דיבור, של רעיון, אבל עם הגדרות. אבל הגדרות עדיין לא באו בפועל. אז שהגיע האדם, אני קצת מקדים את זה, והאדם למעשה כבר נהיה יותר מוחשי כדי להחוש עולם, לכן נברא מהאלוהים, אלוהים יברא, כבר דור אחריו קדימה, כלי שנקרא לו אדם, שיש בו כוח לחוש את הדברים בפיזי. אז אלוהים זה דיבור, זה כוח, מבנה שמכיל את הכל, ולפניו זה מחשבה שבכלל אין לה גם מבנה בכלל, וזה הסדר. אז למעשה, אז המטרה הייתה גילוי העצמי וחוויה עצמית. אבל גילוי עצמי התחיל דרך האלוהים. כי הוא גילה בדיבור כל דבר בהגדרה שלו, אבל החוויה של הדברים, כגון לחוות מה זה שמיים, מה זה ארץ, מה זה חיות, מה זה דברים, או אוכל או כל זה, היה צריך לברוא שלב יותר מתקדם, כלומר, אלוהים ברא עוד שלב קדימה, ברא אדם, יש בו אותו כוח להתחיל לחוש את הדברים. אז זו הייתה המטרה של המחשבה הראשונה. כן, גילוי וחוויה. אז למעשה, אחרי שהוא ברא את האדם, יש פה דבר מאוד מאוד מעניין, קרה דבר מסוים, אלוהים ברא שישה ימים, מדובר על אלוהים שהוא גילה בהגדרה שישה ימים, והיום השביעי למעשה, הוא התחיל אחרי שכבר היה אדם בעולם. למעשה, כל עוד לא היה אדם בעולם, לא היה שום מושג לשמיים, לארץ, למים, אין לזה שום מושג, זה רק הגדרות מילים, אבל לא היה מושג פיזי, כלום. וכשהגיע האדם, אז הבריאה השביעית הייתה ריקה פתאום, לא היה בה כלום. עובדה, נברא יום שבת, לא כתוב שהוא הסתיים, כתוב רק הוא התחיל, וגם לא כתוב על יום השבת, כתוב שבת ואין נפש, נופש, אבל אין בה שום עשייה. איך ייתכן שיש יום ריק? אם בראת שישה ימים למלאכה, אז לא צריך שישה נופש, כי אם המטרה שאדם צריך לעבוד שישה ימים ויום השביעי לעשות מנוחה, יש כל עובדים חמישה ימים בשבוע, אז מה, יש להם יומיים שבת? אז זה לא הפואנטה שאדם ינוח פיזי, זה לא הפואנטה בכלל, אלא היום השביעי הוא סוד גדול. והסוד שלא משביל למעשה ניתן לאדם להגדיר אותו. לכן הוא הגיע אחרי שנהיה בריאת האדם. והאדם צריך לתת לו הגדרה. יום השביעי התחיל ולא נגמר, כי התפקיד של האדם עכשיו, כשהוא לקח על עצמו, לסיים את יום השביעי. האדם יסיים את כל הסיפור של הבריאה. לכן גם הגאולה, דרך אגב, היא לא תהיה על ידי משהו מתוכנן שקדם לנו, אלא על ידי האדם שיגווה אחרי הגאולה תהיה. לכן הגאולה התעכבה הרבה, כי האדם לא הגיע עדיין האדם שהבין שהוא צריך להכתיב איך הגאולה תהיה. אבל, מה שקרה בזמן האחרון, כי את זה כבר ידעתי, הייתי שרוי בתוך ידיעה גדולה, שכבר האדם הכתיב איך הגאולה תהיה, הוא כבר סימן אותה. אז מטרת היום השביעי למעשה, היא המטרה של האדם, והוא יברא את כל התהליך, וגם הוא יסיים אותו. אז אנחנו היום, כבר, אנחנו היום 13 מיליארד שנה אחרי המפץ הגדול, עדיין ביום השביעי. אני אגיד לך משהו, התפיסה של הזמנים שאתה מדבר, אני לא כל כך יודע, אני גם לא חוויתי דברים כאלו בכלל, מה שאני חוויתי, ומה שאני פתחתי בידיעה, וכל אחד מרסיג מהכלי שלו, אז מהכלי שאני שריתי, ושריתי בידיעה מורחבת, זה היה להבין קודם כל, שאני מסתכל על ההגדרות של הדברים, ולא על הזמנים שלהם, אני מסתכל דוגמה על מבנה, שאלוהים זה מבנה, וכל הפוטנציאל של המחשבה עברה במבנה הראשון,
המבנה השני הביר את הפוטנציאל האדם במבנה השני, ואדם שוליד עוד אדם, הוא הביר לו את ה-DNA של כל הפוטנציאל של כל הבריאה, בתוך כל אדם ואדם. לכן האדם למעשה הוא עולם קטן, כי אנחנו הרבה. אבל אם היה אדם אחד, הוא היה מכיל את כל העולם הגדול. לכן התרבנו כדי לחוש. עכשיו, למה אני הריבוי כזה גדול? וכתבתי לך למעשה בסוף שהמלך מתגלה שיש ריבוי אנשים, וזה סימן הגאולה. אז ראיתי גם את זה. אז למעשה, כיוון שהמטרה הייתה חוויה, כי אדם למעשה, כדי לגלות האלוהות דרך החוויה, שזו המטרה הראשונה, גילוי דרך הדיבור, כלומר המבנה הראשון, והחוויה. אז לכן צריך שיהיה הרבה אנשים בעולם, כדי שיהיה גילוי של החוויה בכל המבנים. לכן אנחנו נמצאים בשלב שהרבה ריבוי אנשים, אם העולם התחיל עם אדם אחד, עם ממש ייחודיות, היום אנחנו במקום גדול מאוד, וכל זה נעשה כדי שיהיה גילוי של סוף כל התהליך, דרך ריבוי אנשים וריבוי אפשרויות, ואין סוף אפשרויות במחשבה לבן אדם. כל שיש הרבה אנשים יש הרבה מחשבות, וזה אין סוף. ומבחינת פיזית וגילויים, זה שהרבה אנשים וכל אחד חווה את העולם בדרך שלו, ולכן יש גילוי אלוהי הכי גדול שיש במובן שאנחנו קיימים עכשיו. עכשיו מדהים. נגיע במעשה... מדהים, מדהים. יש כל כן. כך הרבה דברים עולים לי כשאתה מדבר, אבל אני מעדיף שתמשיך לדבר פשוט. טוב. אז למעשה, אז עכשיו נחזור מפה, מה המטרה של האדם בחיים? כן. שזו השאלה הכי גדולה. ופה אני אתן את התשובה לזה. אז למעשה יש לנו מטרה נסתרת, נקרא לה. מטרה נסתרת זה שאנחנו חווים דברים במציאות, מבלי שקיוונו שיקרו. ואפשר לקרוא לזה מטרה נסתרת, הוא מכוון אותנו למשהו. אבל כמו שהיה המחשבה הראשונה של הבורא, וזה בדיוק העניין שצריך לדעת אותו, ככה גם האדם. האדם הוא בורא קטן. ולכן, ברגע שבא לנו סיטואציה, זאת אומרת שיש לנו חוויה, אנחנו צריכים ללמוד ממנה את התהליך של המבנה. למעשה, אנחנו חיים בתוך מצב של מטרות כמו סולם. האדם צריך להציב לעצמו מטרה. כשאדם מבקש מטרה רוחנית, שזה נקרא התפתחות או למידה, ברגע שהוא בוחר את זה, המטרה הנסתרת או הכוח שלמעשה הנסתר נקרא לה, היא מפעילה לו פגישה עם אנשים או עם מצבים מסוימים בחיים, שהם יביאו אותו לתוך מצבים שבכל מצב יהיה לו בו למידה גדולה. יהיה לו חוויה בין טובה בין רע, זה לא משנה בכלל, אבל שם יהיה לו למידה. ברגע שהוא ילמד, יתבונן בזה וילמד אותה, הוא יצר שלב ראשון של מטרה ראשונה שהוא השיג אותה. וכך הוא יבנה לו שלבים. ברגע שהוא השיג את השלב הראשון, אותו בעיה, אותו מעגל, לא יחזור יותר שוב פעם לעולם בשביל אותו דבר, כי הוא כבר למד אותו. אלא יפתח לו עכשיו קשיים אחרים, כדי להתקדם עוד שלב ועוד שלב. למעשה האדם, ברגע שהוא רוצה ליצור מטרה, הוא צריך ליצור את המטרה לעצמו בחיים. אין באמת מטרה שלו. האם אתה מדבר על הנשמה של האדם? אני מדבר על האדם עצמו ברוח שלו. מה הכוונה? לא, כי אחרי שכל הלמידה הזאת שקורית בזמן החיים של בן אדם, ברגע שהגוף מת, הלמידה נעלמת, או שהיא נשארת עם הנשמה? כן, זה עניין של אדם משיג התפתחות בינו לבין בין הרוח שלו. אדם הרי יש לו נפש ורוח, יש לו את הנפש שהוא אוכל ושוטה וכל מה שהוא חווה את החיים, ויש לו את הרוח שזה המחשבות שלו והדברים שלו וכל התהליך הזה, ויש משהו יותר גבוה ממנו שזה הנצחי. עכשיו, בתוך המרכיב הזה של הנפש והרוח, כי אדם למעשה מדברים על למצוא בית לרוח ולא בית לנשמה, כי הנשמה למעשה היא ניטרלית, היא פה ושם, היא כל הזמן נמצאת בכל המצבים, אבל הרוח של האדם יותר קשורה לנפש של האדם מאשר לנשמה שלו. אוקיי, אז בוא רגע נסתכל על זה, סליחה שאני יוצא אותך רגע, אז בוא רגע ניקח, אז אם אני מבין נכון, ניקח דוגמה, אז אני, בוא נדבר עכשיו על החיים האלה, לא על הנשמה, אז עזוב את הנשמה רגע, הבנתי, נדבר רגע על הנפש, אז אני בן אדם שבן גיל 50 יכול להגיד, התפתחתי במידה רוחנית מסוימת, מנטלית, כי פעם הייתי מאוד מתעצבן מדברים מסוימים שהיו אומרים לי, אבל עשיתי עבודה פנימית, עשיתי עבודה מנטלית, רוחנית, מחשבתית, ווואלה, היום אומרים לי משהו, אני לא מתעצבן ממנו כמו פעם. פעם יכולתי, עוד דוגמה, הייתי מאוד מפחד מאינטימיות, לא הייתי מסוגל לפתח אינטימיות אמיתית, חברות קרובה עם אישה, והיום אני, בת זוגתי זה החבר סטרוק חברה, כי זה פשוט הבן אדם הכי נחמד שאי פעם פגשתי, והיחסים שלי איתה הכי קרובים שיכולים להיות, ואינטימיות מדהימה של חברות אילאית, ופעם לא היה לי את זה, אז האם זה סימן להתקדמות רוחנית בחיים האלה?
בוודאי שכן. אין אדם שלא מתקדם במובן מסוים. עכשיו, העניין שלנו בחיים פה זה ההתפתחות הזאת. לכל מה שהנשמה למעשה היא חובה את האדם. האדם, כמו שאמרנו, מטרת המחשבה הראשונה זה לחוות את החיים, וכשאנחנו חווים אותם, אנחנו פשוט יוצרים מעין מצב של מזינים את הנשמה. אבל יש גם עניין שהאדם עצמו יכול להתקדם, הוא והרוח שלו, לתוך מצב של התפתחות יותר גבוהות בתוכו. ומה יקרה כשמות עם ההתפתחות הזאת? אני עדיין לא יודע כל כך, לא נכנסתי לתוך השערים האלו. אני יכול להגיד כרגע שהמטרה של האדם, קודם כל, כמו שאמרת, ברגע שאם פעם כעסת על דברים קטנים, היום לא תכעס עליהם כי התקדמת בתודעה שלך. אבל כדי להתקדם בתודעה, אתה צריך לעבור מצבים שהכעיסו אותך, ולפעמים באו גם 10 פעמים, פעם אחרי פעם, עד שלמדת שאני יותר מתקדם ומבין שיש פה לימוד. אז עיקר המטרה של הנשמה, או של שהיא דוחפת, המטרה הנסתרת נקרא לה, זה לדחוף את האדם לתוך מצבים כדי שתלמד מהם. יש אנשים שתקועים על מדרגה אחת כל החיים ולא מתבגרים, כועסים על אותו דבר ובורחים באותו מצב, ומה שהם עושים במקום להתמודד וללמוד, פשוט אותו מה, מכיר את המצב הזה, עכשיו אני בורח ממנו כדי להתמודד איתו. אז זה בא להם מהצד האחר, בא להם מצד שונה, תמיד זה יבוא, כי יש מטרה. המטרה היא לבנות שלבים בסולם, המטרה היא התפתחות של האדם. ואם אדם לא מבין שיש לו מטרה, והוא לא שם לעצמו את המטרה שנקרא התפתחות, הוא יתקל באותו מצב כל הזמן בלי סוף. לכן עיקר העבודה של האדם, והמטרה שלו תהיה תמיד, זה התפתחות. ואיך מתפתחים בן אדם? המטרה הנסתרת, כלומר החלק היותר גבוה שלנו הפנימי, הוא יעורר בנו מצבים, הוא יתקיל אותנו במצבים מבלי שנבחר אותם. וכל מצב, אם נבחן אותו ונראה, הוא תמיד יהיה כבר, אם נעבור שלב מרמה קטנה, מה שיבוא לו מרכיז אותך יותר היום, ותקבל שלב הבא יותר גבוה. ולא מה שתתעצבן, אלא מחשבה והלמידה יותר גבוה מהפעם הבאה. וכל התפקיד שלה, ברגע שתבין אותה, בנית שלב הסולם. ותחשוב שזה סולם יעקב, מונח ארצה וראשו בשמיים. כלומר, אין סוף, אין סוף שלבים. וכל שלב שאתה עולה למעשה, אתה מגלה בעצמך כבר אדם יותר גדול מאתמול ומשלשום, ועיקר העבודה של האדם זה ההתפתחות הזאת. ולכן המטרה של האדם היא התבוננות בתוך המצבים שהוא חווה אותם. וזו המטרה שהוא חווה לשים לעצמו, וזו המטרה העיקרית. אין מטרה אחרת. אז הרגע, עוד פעם, המטרה, המטרה היא התפתחות רוחנית של האדם. זאת המטרה. המטרה שאדם צריך לשים לעצמו את המטרה הזאת. אין מטרה שהיא מגיעה לפניך. המטרה שמגיעה לפניך זה להציב לך מצבים. אתה יכול לראות אותם כמטרה או כעול. אתה צריך לשים לעצמך מטרה, שזה נקרא, אני צריך ללמוד מכל החיים כדי... תכלית החיים היא לתוצאה, שהתוצאה תהיה התפתחות רוחנית. עזוב אותך איך עכשיו, שאני צריך להציב, והוא צריך לה... לא. מה השורה התחתונה? תתפתח רוחנית. איך שאתה רק יכול. זה המטרה. לשים לך מטרה כזאת, מטרה רוחנית. איזה מטרה שתרצה? כל מטרה שתשים לך, הנשמה או ה... חלק הגבוה שלך נסתר ממך, הוא יזמן לך את הלימוד הזה. אם תציב לעצמך מטרה מסוימת רוחנית ולא משנה לי איזה, אוטומטית יזמנו לך כבר את הסולם, את המצבים כדי שתלמד מהם. אז בוא תתן דוגמה. המוחשית. תן דוגמה, תן דוגמה למטרה שאתה מציב ומה מה, מה, מה מביאים לך. כן, אז אם דוגמה אדם רוצה ללמוד להיות יותר נקי במחשבה שלו, אבל הוא למשל, כל אדם מכיר את עצמו, ויודע דוגמה שיש לו חיסרון של תאווה. יש אחד יש לו תאווה של אוכל, יש אחד תאווה של נשים, תאוות מכל אחד עם מה שיש לו, וכל הדברים שיש לו, אם זה כוח, כבוד, שלטנות, כל אחד יש לו את מה שצריך לחפש אצל עצמו. והוא פתאום בוחר ומבקש, שהוא רוצה להתקדם, לא להיות אדם שנופל תמיד בתוך הכעסים של עצמו, כל מה שמפיל אותו כל הזמן, הוא חוזר לאותו גלגל, עכשיו הוא מבקש להיות גבוה מכל המצב הזה, להיות בעל מטרה רוחנית, עם רוח יותר גבוהה, ממה שהוא תוקע בה כל הזמן. ברגע שהוא שם את זה למטרה לעצמו, היקום מזמן לו את האנשים שיצבנו אותו. כי אם הדבר שלו להיות בכעס, היקום מזמן לו את האנשים שיצבנו אותו דווקא. ולמה? כדי ללמוד. אתה לא יכול ללמוד, להגיד, אני רוצה ללמוד, אבל שלא יצבנו אותי. אין בזה למידה. אז ברגע שאתה מזמן למטרה... זה כמו לבוא לחדר כושר ולהגיד אני רוצה לפתח שרירים בלי משקולות. כן, בדיוק זה העניין. אז לכן אתה חייב להציב לעצמך מטרה,
ואדם יודע בעצמו מה המטרות שלו ומה הוא צריך להתקדם בהם. אם אתה התקדמת בתאוות או בכל הדברים שלך בתור בן אדם ביקום הזה, בכל מה שחוסם לך התקדמויות, יש הרבה דברים אחרי זה מתקדם לרצונות. הרי אדם הוא תקוע עם רצונות בלי סוף, אנחנו הרבה יבשים בגלל הרצונות שלנו, אנחנו רוצים המון דברים, ולפעמים כל הרצונות האלו הם מושכים אותנו לעומס של עבודה באמת בלי שום עניין. אז ברגע שמבקשים מטרה להיות מעל רצונות, אלא להיות אדם יותר נקי, להתהלך עם ניקיון מסוים, אז ברגע שהוא יבקש את זה, פתאום יבואו לו רצונות, וזה כל הפואנטה. אז התפקיד של המטרה הנסתרת היא להציב לך את האפשרות למידה. אתה חייב לשים לעצמך מטרות. אם לא תשים לעצמך שום מטרה, אתה פשוט תתקל בחיים כמו שהם, וכמו איזה סלט ירקות, תמיד תבכה על החיים הקשים שיהיו לך, ולמה זה בא לי, ואם אני נמאס לי מזה, אין לזה סוף פשוט. אז בוא ננסה להגדיר, בוא ננסה רגע להגדיר אם כן איזשהו, איזושהי הבנה מסוימת, או איזשהו טיפ מסוים לשומעים ולשומעות ולעצמנו. אז בעצם אני אומר, הטיפ שפתאום עולה לי זה, כשאני נתקל בקושי ובהתמודדות, אז אני אשאל את עצמי, עכשיו בעקבות השיחה איתך, איזה מטרה הצבתי בבסיס של ההשתקפות במציאות של התמודדות מסוימת. בדיוק, אתה ברגע שתסתכל, ברגע שתציב לעצמך מטרה, זה יגיע. כמה זמן זה יגיע? זה בהתאם אליך ולכלים שיש לך, אבל ברגע שהצבת מטרה, בוא נגיד שהמטרה הנסתרת, או הכוח הנסתר שלך, הוא יזמן לך את המטרות האלו, כדי לקדם אותך. ברגע שתבחר ללמוד, זה כבר יגיע. זה אוטומטית מגיע, ככה זה עובד. אוקיי, מובן. רוצה אבל לתת פה עוד משהו? כן. אז אני רוצה גם לתת עכשיו לאנשים פה, את הסוד של הגאולה של האדם. למעשה, מה זה היום השביעי, ומה נבחר למעשה? ההיכל הבא, וההיכל שנבחר, הוא כבר נבחר, אני יודע את זה, כי שהייתי ראיתי מה מדובר, נבחר אחד שהוא נקרא היכל האהבה. הגאולה תהיה בקוד שנקרא אהבה. על זה מה שמדובר. עכשיו, אנחנו נמצאים בדור שהוא מאוד מאוד קשה לדבר על אהבה. אם זה מלחמות, עצב, שנאה, עולם באמת קשה מאוד שם לדבר על אהבה, כי המציאות היא שואבת אותנו למקום של ההפך מאהבה. מדברים שנאה או כעסים או מלחמות או עצב, אבל אהבה, אפילו בין בני זוג כבר נגמר כמעט אהבה, כל יום היום נהיו מאוד מאוד, איך נקרא לזה, רדודים, כן? לא... אני אפילו ארחיק ואומר שגם בין הורים וילדים אתה רואה קשיים כן. באהבה, זה רק קשיים בהתמודדויות, כן. בעיות, וכאילו האהבה מכוסה בהרבה הרבה הרבה מאוד קשיים והתמודדויות, גם בין הורים לילדים לצערי הרב. נכון מאוד. אז אני למעשה פה, במקום הזה, ביקשתי להתרחב טיפה, וביקשתי להבין איך יהיה אפשר לאדם, בתוך מצב כזה קבוי, להיכנס לתוך היכל, שהוא ההפך מכל המציאות שיכול לחוות אותה, כי זה צריך את המפתח, זה ממש קשה. אז ביקשתי, ואפשר מה נפתח לי כל הלמידה הזאת, נפתח לי למידה פשוט מאוד, ואז אני אתן פה עכשיו את המפתח הזה, ואני מקווה שהוא יהיה להרבה אנשים. למעשה, אנחנו צריכים קודם כל ללמוד שהיכל אהבה הוא אהבה ללא תלות. זה לא לאהוב משהו בגלל שהוא טעים לי, או בגלל שאני רואה אותו בדרך מסוימת, נוף או דברים כאלו. זה אהבה ניטרלית. עכשיו, מה זה נקרא אהבה ניטרלית? אז עכשיו אני אכוון אתכם. רגע, אמרת ללא תלות, לא ללא תנאי. כן, כן. אנחנו אהבה ללא תנאי, אבל אמרת לא, אמרת תלות. זה מילה אחרת לגמרי. כן, כן, ללא תלות במשהו. כן. אוקיי. אז גם ללא תנאי, ללא תלות, איך שתרצה, אותו מילים, אותו דבר, בסופו של דבר, זה צריך שיהיה משהו מבפנים של האדם. אז למעשה, אדם צריך לבחור קודם כל לאהוב צבע. למשל, אדם צריך לחשוב עכשיו על אהבה לצבעים. לא צבע שהוא מאיר על קיר, לא צבע שהוא מאיר על איזה אבן, אור, צבע שהוא אור. למשל, לעמוד בתוך מקום, בתוך העיניים שלו, ולדמיין דוגמה שהוא נמצא בתוך אור, שכולו צבע סגול יפה, כחול יפה, צבע שיפתח לו את כל הלב, וכשהוא ייכנס לתוך הצבע בעצמו, רק בעצימת עיניים, פתאום יראה את הכל בצבע, וכל מה שהוא רק מסתכל, הוא רואה אור בצבע שהוא שובה את הלב. כשאדם מתחיל להסתכל על צבע, אין בצבע רע, טוב, הגדרות, צבע הוא צבע, הוא יפה בפני עצמו, פשוט אור יפה. והוא לא צריך להעיר על איזה קיר, כדי שהקיר יבלוט על ידי הצבע, אלא פשוט, כמו שאתה מסתכל על השמיים, רואה אור,
אתה רואה דרכך דרך האור, אתה חושב שאתה מסתכל עכשיו, על כל דבר שתסתכל, אתה רואה את הכל בצבע מסוים, צבע, שאתה בוחר, תבחר את זה שאתה רוצה. כשאדם בוחר להסתכל על הדברים, על הצבע, ולהתבונן בצבע עצמו, הוא יכול להתמלות באהבה, רק מעצם שיש צבע. הדבר היפה הזה שזה צבע. וכשהוא נכנס לתוך העולם הזה של הצבעים, הוא יכול להיכנס לתוכך לאהבה שהוא ניטרלי. כי הצבע הזה הוא לא על משהו, אלא הוא אור. עכשיו, טוב. כשאדם בוחר להיכנס לתוך העולם הזה שנקרא צבע, והוא שוהה שם קצת, א', ברגע שעצום עיניים, כמובן שמרחיב את הודעה, עצימת עיניים, אתה רואה צבעים, מטריפים, זה פשוט פתאום קסם, הכל נהיה צבעים. זכורות לי הפעמים, הפעמים הרבות שלקחתי פטריות, זכורות לי לטובה, ושם היו צבעים, צבעים מפה עד הירח וחזרה. נכון, אבל אני אתן, אבל גם מי שלא לוקח, אז הוא צריך להתחיל לאמץ את המחשבה ואת הדמיון, בגלל שלנו הרבה תשטוש, זה לעצום עיניים ולהסתכל על הכל כצבע. הכל צבע, לא לחשוב, לא קיר, לא כלום, מה שאתה רואה זה צבע. וברגע שאנחנו עכשיו נוכל לכוון על כל הבריאה, להבין שכל בן אדם, כל בית, כל חפץ, כל דומם, צומח, חי, מדבר, כל דבר, זה פשוט צבע מהלך. צבע, ולא שום דבר אחר, ולא שום ביטוי, רק צבע. ברגע שאתה מתבנן בכולם רק כצבע, אוטומטית אתה יכול לאהוב את כולם, אתה נכנס לתוך אחד שנקרא אהבה, אין לי נגד אף אחד שום דבר, כי הוא צבע פשוט. אתה כאילו מוריד את האגו, אתה מוריד את האגו ואת המשמעויות. מוריד בכלל הגדרה של משהו. וכל ההגדרות, אתה לא רואה הגדרה, אתה רואה, מסתכל על בית, אתה לא רואה בית, אתה רואה צבע הפרפר. צבע יפה, בדיוק. אתה מסתכל בחוץ על העצים, אתה לא רואה עצים, אתה רואה מין צבע ירוק, כזה כל מיני גוונים של ירוק, בלי לתת להם שמות, זה עץ זדרכת, וזה עץ אקליפטוס, וזה עץ תאנה, לא, ככה על הבן אדם. אתה לא מסתכל על בן אדם שמן מכוער, אתה מסתכל על בן אדם על מין צבע כזה, גוש צבע, ואישה, אם היא כוסית על, או אם היא מכוערת, או אם לא יודע מה, אתה מוריד את כל ההגדרות האלה, ופשוט מתרכז בצבע. איזה יופי של... תרגיל! תרגיל, אני מאמץ אותו מרגע זה. יופי, אז זה בדיוק מה שקיבלתי, ואז באמת עצרתי והתחלתי להתבונן, בכל המציאות שאנחנו חווים אותה, וראיתי פשוט בין החמאסניקים, זה, כולם עוד פשוט כצבע, צבעים, צבע כזה צבע שאתה רוצה, ולא שום עניין של זה, פשוט הכל זה צבע, ברגע ששהיתי, הבנתי שהכל זה צבע, אוטומטית אני יצאתי מתוך מצב של תסכול, מחשבות קשות על מה שקורה במציאות, לתוך אחד, שאני אומר, אני אוהב את כולם, כולם זה צבע, ולא באמת עניין של הבני אדם. כמובן שאדם, ברגע שהוא יורד, מתוך המחשבה הזאת לתוך מחשבה רגילה, המציאות שלנו נקרא לה, והוא רואה פתאום מה קרה בחדשות, זה נראה, זה קרה, הוא מתחיל לפתח את השנאה וכל זה, אבל אם אדם רוצה לברוח בתוך הגאולה, בתוכו, אז אתה יודע, יש לנו 90% מהיום אנחנו עסוקים חדשות, וכל, תמיד שומעים מה שקורה, אפשר לעצור 10% מהיום, נגיד עכשיו אני קצת בורח לגאולה, טיפה אני בורח לאיזה איכל אחר, לאיכל שהוא מחוץ לכל הסקאלה, והאיכל הזה הוא איכל הצבעים, ואני שורה שם עכשיו, ואני מסתכל את כל העולם בצבע, לא יודע שום דבר רק צבע, ואז ברגע שאתה מתבונן בכולם, בתוכך שהכל זה צבע, אתה פתאום נמצא בתוך מצב של יופי שאין לו סוף. כן, זה מדיטציה אורבנית מודרנית מאוד מומלצת לדעתי. תשמע, לגבי הצו והבית, שאנחנו כבר בתוך הבית, זה הזכיר לי את הנושא של הנון-דואליות המאוד אהוב עליי, ואין ספק שזה המטרה שלי להגיע לנון-דואליות. עכשיו, אחד הדברים שפול הדרמן אומר, זה שאתה לא יכול להיכנס למקום שמעולם לא יצאת ממנו. נכון? אנחנו אומרים, אני רוצה להגיע להערה, אני אלך עכשיו ואישב ויעשה מדיטציה 30 שנה, אני אלך לאיזה מקום רחוק, לאיזה גורו, וזה יביא אותי להערה. אבל אתה, הגבוה, הנשמה, הצופה, אתה כבר מואר. אתה לא יכול לצאת מהמצב של ההערה, רק אתה כבר שם. מה שקורה, יש אגו שמתחיל לקשקש ולעלות במחשבות, שזה לא אתה בכלל. במחשבות אומרות, אני רוצה הערה, אבל זה לא אתה. זה מחשבה שהיא בכלל לא קיימת, שאומרת, אני רוצה לחזור להערה. אבל אתה כבר בהערה. אתה מסתכל על המחשבה מתוך ההערה. אתה לא יכול ללכת מחוסר הערה להערה, כי אתה כבר שם. בדיוק ככה, ולכן אדם הולך לגלות את הדברים שבתוכו. כמו שאמרנו שהמטרה הראשונה היה גילוי עצמי וחוויה עצמית, ככה הייתה המחשבה הראשונה של כל בריאת העולם הקודם, ככה גם האדם, זאת אותו מטרה יש לאדם, האדם צריך להדביק את המטרה שלו למטרה שקדמה לו, והמטרה שקדמה לו זה מטרת הבריאה, שזה אמרנו גילוי עצמי וחוויה עצמית, לכן גם האדם, יפה. הוא באמת בתוכו קיים הכל,
וזה למעשה כל העניין, אז הטיפ שרציתי לתת, על הסוד אחר לאהבה, שזה למעשה הסוד הגדול, שזה עניין של הצבעים. כן, זה דיברנו על הצבעים. האם יש עוד משהו שאנחנו רוצים לדבר עליו? לא, האמת שאני לא מוצא עוד משהו, ישבתי והעדפתי, דרך אגב, דבר נוסף שאני אתן, אבל זה צריך לחוש את זה. אז למעשה שדבר נוסף שעשיתי, כיוון שראיתי שהייתי, הרי יש שתי מצבים, יש מצב שאדם בוחר להתרחב עוד בידיעות, ויש מצב שמעדיפים, כמו שאני עשיתי הפעם, לא להתרחב יותר בידיעה, אלא פשוט לעצור במה שאני כבר יודע, ולחוות את זה, לחוות את היכל האהבה, לחוות את הידיעה הזאת, שהמחשבה הראשונה הייתה גילוי עצמי, וכל הדברים שאמרתי, ולא להתקדם עוד קדימה, פשוט לחוות את זה, והחוויה הייתה פנטסטית, ברמה של רגיעה כזאת, שהרגשתי שאני פשוט שלם, ברמה שלא רוצה לצאת. דבר נוסף שאני יכול לספר, אבל שתדעו, למשל אם אדם נמצא בתוך המחשבה של הצבעים, אם ישים גם צלילים, מוזיקה טובה, אתה מרגיש שגם הצלילים הופכים לצבע בתוך הצבעים של עצמו. זה יהיה כאילו מייפה את ההיכל, זה מתחיל מייפות את הצבעים בתוך הצבעים, זה הופך להיות סרנדה מדהימה, אבל לא יודע אם אפשר לעשות את זה כשאדם נורמלי רגיל, נקרא לזה ככה, אבל כשאדם קצת פתוח מדי ומתרחב, אז פתאום הצלילים נכנסים לעומקים שיוצרים באדם היופי שבצבע, נקרא לזה, לא רק צבע כן. באהבה, זה פשוט מראים לו עוד יופי בתוך הצבע. כן, תשמע, זה יפה מה שאמרת לגבי הקול, לגבי העניין של הקול, של הגלי קול, בוא נגיד, כי גלי קול יוצאים מפה של מישהו שאתה מדבר איתו, ואז אתה נותן להם משמעויות. מה, הוא אמר לי ככה? מה, אני אראה לו מה זה, איך הוא יכול להגיד לי דבר כזה? עכשיו, אם אני מסתכל על זה כרק קול, כרעש שיצא לו מהפה, אז למרות שהוא אמר, אתה לא בסדר, מיכאל, תאמין לי, אין לי זמן אליך היום, אז אני בכלל רואה את זה ולא נותן איזה משמעות, ומבסוט, לא נכנס לתוך המשמעות, למה הוא אמר, ואיך הוא אמר, ולמה, איך הוא יכול להגיד לי דבר כזה, ולהיעלב מזה, וכן הלאה. אני התכוונתי למוזיקה, אחי. אז אני אומר, אז אני לקחתי את מה שאתה אומר עם מוזיקה, אז תנסה רגע לפתוח את הראש, אני יודע שאתה לא עכשיו על איזה מסע סייקדלי, תנסה להשתמש בתא הסחי לרגע, ובוא ניקח את מה שאמרת ונפתח מזה שיטה, כמו שיש מוזיקה, יש קולות, אנשים אומרים לך דברים, אז אל תייחס חשיבות לדברים הנאמרים, תסתכל על זה כמו רעש, כמו צליל, פשוט כמו צליל שיצא לבן אדם מהפה, ואז זה לא יעליב אותך. אמן, אלוואי, זה עבודה מאוד מאוד קשה, אני יותר, צריך להסתיק כל דבר, אתה מבין, הרבה דברים שמספרים ויודעים אותם, והרבה ידע, לפעמים כל הדברים האלה לא באמת יורדים לתוך, לא יכולים להתבצר במציאות, כי אנחנו סובלים, זה עבודה לכל דבר, אתה יודע, כל מה שאתה אומר זה נכון ומדויק, וזה עבודה שלמה, אבל דבר נוסף, אדם צריך לדעת דרך אגב, שכל אחד שבוחר מטרה, זה לפי הסולם שהוא נמצא בו, כל אחד יש לו מטרות, אם עדיין יבחר מטרה גבוהה, ועדיין לא תיקן את המטרות הנמוכות שלו, הוא לא יוכל להגשים אותם, היקום לא ייתן את זה, הוא חייב להבין את המטרות הבסיסיות של האדם, כן, אדם אומר, אני רוצה עכשיו לדבר עם אלוהים, סתם דוגמה, איזו מטרה שאתה הולך להיות כזה מופשט, ואתה עדיין לא נגעת בדברים הבסיסיים שלך, אתה רוצה לבנות את המדרגה של הסולם השמינית, איך תגיע אל השם בכלל, כאילו, מי איפה, מה לך, אתה צריך להבין, קודם כל דבר ראשון, מה המדרגה הראשונה שלי. אני רוצה להתמודד עם המטרה הראשונה שלי. כשהיקום מביא את זה, להתבונן בזה וללמוד מזה, לא להגיד על זה למה זה קרה לי, אלא מה זה מלמד אותי. וזה הסולם שבונים אותו, וככה מתקדמים, זה המטרה העיקרית שאדם צריך להיות בה. כן, יפה מאוד, אוקיי, אז מה עוד פה אנחנו מסתכלים ורואים סוד, דיברנו על הגאולה. על הכל. על הגאולה, אז בוא נראה רגע לנושא הגאולה. אז הסברתי את הצד מהגאולה, כמו שאמרתי לך, למעשה, כשאדם, כי הגאולה למעשה, דרך אגב, הגאולה כבר נקבעה באיזה צורה היא תהיה. כמו שאמרתי, דרך היכל האהבה. אבל היכל האהבה יהיה בדרך שמפתחות שאני ראיתי, ואני הבנתי, זה הולך להיות אך ורק דרך השער שאני מצאתי מפתח אחד, שזה מפתח הצבעים, ויכול להיות שאנשים יורידו עוד מידע, ואם הייתי רוצה להתרחב בתוך המידע הזה, הייתי נכנס עמוק שמה, אבל הפעם בחרתי לא להתרחב לשום דבר, פשוט לשבת במקום, ומה שהכי קרוב אליי וצף מולי, אני פשוט מתבונן בו ומסופג אותו, אבל לא מתחיל להתרחב במחשבה לכל דבר שנפתח, כי זה היה פשוט שבילים שהייתי יכול להיכנס בהם, התרחבות והתרחבות בכל דבר, ודפתי לא, הפעם לא לעשות את זה שם, כן. אז לא, אין לי לתרום הרבה.
יותר לגבי הגאולה, אתה יודע, מדבר על הגאולה, אז בוא נגיד, אז מה, אני שם זורק, אני שם מדבר איתך עכשיו, אני רוצה לפתח איזה שיחה על הגאולה מעבר למה שכבר אמרת. אז מה זה גאולה? אני עכשיו מתחיל לדבר סתם, נראה מה יצא לי מהפה. אז אומרים שהגאולה, קודם כל יש את הסיפור המשיח על החמור הלבן, ואז יש את הסיפור של הגאולה שהיא בכלל לא איש משיח בן דוד על חמור לבן, זה בכלל תודעה, זה מצב תודעתי קולקטיבי שבני האדם עולים אליו, זה המשיח, המשיח הקולקטיבי התודעתי. אחר כך יש עוד עניין עם גאולה, שזה ממש טראמפ יבוא ויגאל את כולם. מישהו יבוא מבחוץ, איזשהו מנהיג חדש, שיבוא ופשוט יעשה פה סדר. אז זה דומה למשיח על החמור הלבן, ומה שאתה אומר, אני מנסה להבין, האם איך זה שונה מכל השלושת הגרסאות שהרגע זרקתי פה, אתה מדבר על צבעים, ועל בעצם זה שבני האדם יגיעו לרמה רוחנית גבוהה, אז זה כן, אז זה עניין התודעתי, שהמשיח זה בכלל תודעה, המשיח והגאולה זה משהו תודעתי לחלוטין קולקטיבי לבני האדם, נכון? אני מה שאמרתי, כל מה שאמרת זה יכול להיות נכון, בכל מצב יכול להיות נכון, אני לא באמת יודע, כרגע לא נכנסתי לתוך השאלות האלו, אולי אם אני החליט להיכנס בשאלה הזאת, אני צריך לשבת הרבה לפני כן, כי כדי להגיע מוכן ואתה לא מתבלבל, כי כשאתה מתרחב תודעה, אתה מתחיל להיות בידיעה, השאלות נעלמות. זה לא שאתה בא לספר שאלות, ואתה נכנס מול מורה ושואל אותו שאלה. אז אני שואל אותך, שין היקר, מה זו גאולה? מה זה המשיח ומה זו גאולה? אותך עכשיו, בלי עזרים, בלי כלום. כן, אז אני יכול להגיד לך, שמה שאני הבנתי, שהגאולה היחידה שאני יכול לעשות לעצמי כרגע, וזה מה שהצעתי לכולם, זה לצאת מתוך מצב של מחשבה, שאנחנו תקועים בה, איך שאנחנו רואים את המציאות, למחשבה של נחת ואהבה פנימית, כלומר להיות שלם בתוכך, שהכל שלם וגם אתה שלם, וזה ניצחתי למצוא רק דרך צבעים, אבל איך באמת, אם יש עוד דברים ועוד אפשרויות, אני מתאר לעצמי שזה כמו סולם, ככל שאדם עולה יותר, הוא מבין שהגאולה שלו עם אפשרויות יותר מרובות, לי כרגע אין לי דרך לספר רק את הדרך, את הטיפ הזה שנתתי, כן. ולדעתי הוא טיפ גדול מאוד, מעולה. לצאת מתוך מצב, ולהיות בשקט נפשי. סופה של דבר בינינו, כל האדם מחפש היום את הנחת רוח שיהיה לו, את הרוח שתמצא את הבית, ואת המנוחה שלה, ולא תטרטר אותנו במצב של ריקנות, כיפוס. זה עבודה גדולה מאוד. כן. ואני חושב שזה טיפ מפתח טוב לדרך הבנו. מסוימת. אז בוא נדבר על משהו אחר, כי יש עוד קצת זמן, אז אני מנסה למרוח את הזמן קצת. אז נגיד, מה לגבי, בוא נדבר פוליטיקה. לא לעשות רען ארוך, אתה יודע. מה זה? אפשר גם לתוך בי רעיון ארוך אם תרצה, זה לא משנה, כן? אפשר, לא, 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 זה משהו אחרון כזה קטן, מה, בוא, רגע, בוא נצנח רגע עם רגליים על הקרקע, אתה יודע, פוליטיקה, גיאופוליטיקה, כן, חברה, ממשלה, כן. חטופים, מלחמה, ערבים, כן. יהודים, איפה אתה בכל הסיפור הזה? אתה אופטימי, אתה פסימי? אני משתדל לא להיות שם בכלל בשאלות האלה, אני קורא את זה וזה כואב לי, ואני מעדיף להגיד, לבוח לפעמים לתוך רחם פנימית של עצמי, כי אין לי הרבה מה לעשות על זה, אני מרגיש אין לי כלים, אני לא אדם שיש לי אפשרות השפעה, או אני בעל תפקיד מסוים שאני יכול להזיז דברים, אני באמת, אין לי את הכלים האלו, ואני חושב שאם אין לי כלים אולי הייתי אז פועל, ומי שיש לו את הכלים הוא מנסה לפעול בדרך שלו, לכן אנשים שיש להם דמות ציבורית, כמו רבנים או כמו זה, המחשבה שלהם והדיבור שלהם, הם בונים אותו בצורה שזה יעשה משהו לאנשים, אבל כיוון שאני אין לי את הכלים האלו, ואני כלום בקטע הזה, באמת כלום, בודד לגמרי בכל הדברים האלו, אז לא מתעסק במחשבה הזאת, כי זה סתם מצייר אותי מבלי שיכולת להזיז שום דבר. אני אישית לא בוחר באף אחד, אני כמו שאתה רואה, אני גם רואה, אני רואה את כל המערכת הזאת כמושחתת גדולה מאוד, כי עשו את האנשים כעבדים, אבל מטפלים היום מחווק לקחת את הכסף של אנשים על ידי מיסים, בזה הם חזקים, להטיל מורה על הציבור, זה מה שהם עושים, אבל אף אחד לא אכפת מהאחים שלנו, אנשים שנהרגים או נרצחו, 8 שעות, אף אחד לא הגיע לחלץ אנשים, ראש ממשלה לא מריץ את כל הצבא לרגליים, איך ייתכן, מדברים על מחדל לפני, אבל עזבו, זה פיל שיש פיל יותר גדול מזה, בזמן שזה כבר קרה, איך ייתכן שראש ממשלה לא מרים טלפונים לאלוף פיקוד דרום, אלוף פיקוד מרכז, אלוף מה שאתה רוצה, תרים מטוסים, תעשה, דוחה קבינט לשעה 5, אנשים עיוורים, אני לא מבין מה קורה להם בכלל, הוא מכניס מצאיות, עושה זה, עוצר לו, מוסר את המבצע ברפיח, כל היום מתעסק בקלישאות, לא מדברים בזמן מלחמה, כל היום תן סיסמות וכולם מאמינים לזה,
אני לא מבין, אני חושב שאנשים כבר איבדו את המקום הזה בתוכם של הבנה בכלל שאנחנו בני אדם, הם נהיו פשוט עם ראש למטה, ולדעתי, וההבנה שלי, שאנשים למדו להיות כל כך אגואיסטים, שאכפת המרק על הצלחת שלהם, מבחינתם מה שטוב לי כרגע, ושהכל ילך כמו שילך, יש כל אנשים טובים שמאוד אכפת להם, אבל אנחנו חיים במדינה שהיא מאוד מאוד אלימה, כל המשטר, כל הממשלה, כל המשטרה הם בנויים על דרך, לדכות את האזרח ברמה, קודם כל להפריד את כולנו, ולדכות את האזרח, שלא יוכל להתקומם, אדם מנסה במלב 100 שוטרים הביתה, אבל הם יפרצו לך לבית, או פתאום יתקפו אותך, תתקשר למשטרה, אף אחד לא יגיע, אין להם בכוח אדם, אבל משהו אחד, רפורטים או לא מה שעשית, תראה 10 שוטרים אצלך הבית, והופכים לך את כל הבית, לוקחים לך את כל החיים, זה כאילו, אין ערך לאדם, אז אני, כיוון שאני יודע ומודע לכל הדברים האלה, וכל כך כואב לי, אני מעדיף לברוח לתוך המקום של עצמי כרגע, עד שיקום ויהיה זמנים משתנו, ויהיה אפשר לחבור לתוך איזה תהליך יותר גבוה, ואז אני אשנס מותניים ואני אהיה שם גם, אני מתפלל היום שזה הדברים יתהפכו לטובה, אבל כרגע אני לא בוחר ולא, וכמו שאמרתי, אין לי גם השפעה על אחרים, אז אני יכול לדבר איתך טיפים שיעזור לאחרים להרגיש יותר טוב בחיים, אבל אין לי טיפ, אני מגיע להם איך תקומו ותעשו, אין לי את הכלים אלה פשוט. כן, מעולה, והרבה אני שמעתי גם בעולם הרוחני אומרים שכל מה שבן אדם יכול לעשות זה רק לעבוד על עצמו ולשפר את עצמו, וככה הוא בעצם עוזר לכלל האוכלוסייה, על ידי זה שהוא מרפא את עצמו מבפנים. אז אתה עושה את הדבר הנכון מבחינת אותם רוחניים שאמרו את זה. אז זה לא בריחה, זה הדבר היחיד, זה הפתרון הכי ריאלי מה שאתה עושה, כי אני עושה את אותו דבר. אבל אתה יודע שבמציאות שלנו יש אנשים שגם חיים לעצמם אגואיסטים מסוימת, בלי רוחני, ואומרים מה אכפת להם המדינה, אני תופס מזוודה ובורח שימותו כולם, נו, זה אותו דבר. אם הוא בורח והולך ויושב במקום ועושה עבודה עצמית ומוריד את הפחדים של עצמו, אז הוא עוזר לעולם. מה זה קשור? אדם דוגמה שעכשיו מחליט שלא אכפת לו מאף אחד, בלי רוחני, בלי כלום, איך זה מועיל לעולם? יש מלחמות? לא, זה לא, לא דיברתי עליו. אתה לא כזה ואני לא כזה. אני אתן לך טיפ, גם אדם כמוני שעושה עכשיו בריחה לעצמו, כדי להציל את הנפש שלו ואת הרוח שלו, הוא לא מועיל שום דבר בדבר הזה לעולם, אני לא רואה בזה שום מעלה. נהג רואה שאני כרגע יכול לרפות את עצמי ולעזור לאנשים להתרפות מתוך כאב, אבל להגיד להם שמחר לא נשמע טילים שנופלים, או בגלל שאני עושה את זה, לא יהיה כאב בעולם, ולאנשים לא יסבלו, או אני בעצמי לא יסבול מתוך דברים, זה לא עזר לי שום דבר, זה... סבבה, לא מה שאמרתי, אני אומר לך, לא המצאתי את זה, ונאמר, וזה מרגיש לי מאוד נכון, שכולנו רקמה אנושית אחת, אני ואתה, כולנו יש השפעה קטנה מאוד על האוכלוסייה, אבל יש לנו, איך? בזה שאנחנו משפרים את עצמנו, אז אנחנו במעט הזה משפרים את הכלל, כי אנחנו חלק מהכלל, זה הכל. כן, אנחנו משפרים שאנחנו מתנהגים טוב, אז אנחנו יוצרים בתוך כאוס, יוצרים התנהגות טובה, שזה קצת נוגע בעוד מישהו טוב, וזה הדבר היחיד שזה עושה, אבל כשאתה נמצא בתוך מקום שהרוב, הרוב הגדול היום הוא על כאוס, ועל מלחמות, ועל דברים כאלו, זה כבר, איך אומרים, זה להדליק גפור, בתוך אולם ענק חשוך, אז אתה בקושי רואה את עצמך. כן, אבל עוד גפרור, ועוד גפרור, ועוד גפרור, ועוד גפרור. כדי שנהיה גפורים נוספים, צריך שאנשים יתחילו לצאת מתוך התודעה הקטנה שלהם. אז הם יעשו את זה בזמנם, בזמנם החופשי, ואתה לא יכול להוציא אותם בכוח משם. אז זה התפקיד שאנחנו משוחחים פה בפלטפורמות האלו. אולי? כדי לעורר, תראה, כמו שאמרת, עוד גפור. אם את גפור אחד ידלק, אז בר עשינו טוב. בסדר גמור, אני בעד. נהדר. טוב, תשמע, אני מקווה שאתה תעשה עוד מסעות ותשאל שאלות, אולי אפשר לעשות משהו עזוי לחלוטין, תרתי משמע, לבקש מהקהל שישלחו שאלות, ואז אתה תבחר איזה 3 שאלות, ותעשה מסע ותשאל את השאלות של הקהל. זה בכלל יהיה הדבר, הפודקאסט ההזוי ביותר בעולם. האינטראקטיבי, ההזוי האינטראקטיבי הרוחני הראשון. אתה יודע מה, יכול להיות, אני לא שולל משהו, זה לוקח לי הרבה הכנה לפני, כי כדי להיכנס בתוך שאלות טובות, אני צריך שבוע הכנה, אני לוקח לי שבוע הכנה לפני, כי אני שוהה בזה. אז אם מישהו מהצופות והצופים מעוניין בזה, אז תכתבו בתגובות את השאלה שלכם, ונראה כמה השאלות ישאלו, ואז שין יוכל לחשוב עם עצמו, אם בא לו לעשות על זה מסע, ונעשה רעיון שלישי, שבו הוא יענה על השאלות הספציפיות שתשאלו.
יופי. טוב. אז אני מאמין שסיכמנו את הכל להיום, נכון? יש לך איזה מילות סיום שאתה רוצה לומר? מילות סיום. נגיד חג שמח, ושאנשים, אני מאחל לכם שיהיה לכם מנוחה לנפש, ותמצאו במה שאמרתי, נחת רוח קצת, תבינו שאתם מסתכלים מתוך הבית החוצה, ותדעו לכם שהרוח שלכם היא כבר בתוך בית, רק להבין את המטרה ולכוון למטרה, ואז אתם תהיו בשקט נפשי יותר טוב, כי הרקנות היא נובעת מתוך מקום שאנחנו לא מבינים שאנחנו בבית. זה כמו שאדם בתוך בית עם כיסוי עיניים. חייב להריד כדי להבין שבתוך בית אתה לא בחוץ. הידיעה הזאת שאתה בתוך בית, זה כבר אוטומטית נותן הרבה נחמה. חשוב להבין את זה. נפלא. מה זה? חשוב להבין את זה? זה הדבר שאני לתת, אני מרכז. מעולה. אז שין היקר, כרגיל, היה לי פשוט תענוג ענק לשוחח איתך, ועל כך אני רוצה לומר לך, תודה רבה. תודה רבה.